היא נולדה עם שם שני, אביגיל, בתם של רחל ויוסף, שנפטר שהייתה רק בת 5, למדה בלט בבית ספר לאמנויות בתל אביב, בגיל 14 עברה לפנימיה בארצות הברית. בגיל 18 החלה לדגמן בארץ ובחול, אבל התפרסמה בעיקר כחלק מהצמד איה ושירלי. לפני 22 שנה נישאה למפיק העל חלל זיו לנגר, שנולד בנה הבכור החליטה לפרוש מהטלוויזיה, בהמשך התקרבה לדת ולמטבח. לפני כ-5 שנים הופיעה כמתמודדת במאסטר שף, והייתה המגישה הראשונה עם כיסוי ראש בפריים טיים. היא הוציאה לאחרונה ספר מתכונים, כותבת טור שבועי בעיתון, ובעיקר אימא לשישה ילדים מהממים. ערב טוב, איה קרמרמן לנגר. ערב טוב, איזה סיכוי שהיינו יכולות לשבת שתינו בלי לבשל לעוד 12 אנשים מיותרים. ממש, בנחת, נתקשקש. נכון. הייתי צריכה להביא איזה כוס קפה, אבל את לא שותה קפה, אז לא, אני יודעת. תהי צ'אי, יש לך תמיד תהי צ'אי מעולה. נכון, חבל שלא הבאתי אותו. נכון. בפעם אחרת. מה נשמע? ברוך השם. שורדת קורונה וזה? אני פורחת בקורונה וזה. מחילה, יואו, זה כאילו לא נעים, כאילו, זה כאילו קצת מרגיש לי לדרוך לאנשים על הרגשי. למה? סוף סוף את בבית ואת לא מרגישה מצפון. בדיוק. לא צריכה להתלבש. את יודעת מה זה כאילו, כאילו, אדיר? אין, אנשים לא יודעים את זה עלייך, את פשוט כל כך לא אוהבת להיות מחוץ לבית. נכון. איך את מסבירה את זה? את יודעת משהו? אני חושבת שכל החיים שלי רציתי בית. עם ילדים, ושמח, ורעש, והמולה, וחיים. וזה לא משהו שהיה מאוד נמצא אצלי, כי היינו שתי ילדות וכלב וחתול. ואימא שעובדת עד הערב, אז אני מממש את הפנטזיה שלי, זה החלום שלי להיות בבית. יום, יומיים, שנה, שנתיים, כמה, מתי זה כאילו, טוב, יאללה. כאילו להביא אותך לכאן, ידעתי שאם אני לא אשתמש בקשרי החברות שלנו, את לא תבואי. ואם זה לא יהיה בירושלים. וגם כן, אני יכולה גם לקפוץ עם הקשרי החברות. אני לא יודעת, עכשיו הבעל שלי שלח תמונה שלו ושל התינוק מתפצפצים להם במיטה, ואני בשיא הקנאה, אני חייבת להגיד את האמת, כאילו באמת, על אמת זה... מה? לא יודעת, אשרי יושבי ביתך, נערף, לא יודעת. לא, זה מדהים, זה... תמיד אנחנו מדברות על זה, על המקום הזה של ה... שאני כל הזמן מנסה לעשות לך את הצי. צי, נכון. צי, ואת דווקא לא, ואת כזה לא רוצה להסביר אותי. את צריכה לשים כאילו בגדים בשביל זה. את יודעת איזה חמור זה? להתארגן, לדבר עם אנשים. זה היה טוב. ידעתי שאת תעלי את זה, אבל לא חשבתי שכל כך מוקדם. עדן, אני... שנייה, רק בוא נגיד משהו. אנחנו חברות מאוד טובות למי שלא הבין עד עכשיו. לא, ברור, ברור. ואני צריכה שנעשה עסקה. אוקיי. שאני לא בוכה בסוף. אני בלי נדר, מה זה לא אני, כי זה לא חוכמה איתך. זהו, בדיוק. זה לא אני, זה את. נכון, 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 נכון. רק מלדבר על זה, אני לא נראה לי מתחיל לפתור. ממש. לא יודעים את זה, באמת, אתה בן אדם הכי רגיש שפגשתי עבר. אני אגיד לך משהו, אני חושבת, עדן, סליחה, עדן טוענת שאני סוציומטית, אנטיפטית וחסרת חברות. אני אגיד לך למה. כי אני בן אדם, אני כל דרך ה-17 דקות ששאלת אותי קודם, עשיתי הכנה לשאלה הזאת. כי אני בן אדם מאוד רגיש. זאת אומרת, את יודעת שכשאני מכניסה מישהו ללב שלי, אין פה מסננת, זה כאילו הוא אפוי לגמרי שמה. אם משהו בבית שלך או של חברה אחרת יהיה לא פיקס, זה יטריד אותי, זה יכאב לי על אמץ, אין לי מסננות בדברים האלה. אז אני מאוד בררנית במי שאני מכניס. כאילו, את צריכה מאוד להרגיש לא במצלך. אני מאוד בררנית במי שאני מכניסה ללב. אז מי שאני לא מכניסה ללב, הוא ממש... לא קיים. לא. אין לי מה, אני... וואו, ראיינתי כל כך הרבה אנשים בכזה בלה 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 בלה, מיותר, שזה ממש נגמרו לי הסמולטוקים ever. כאילו, זה לא מעניין אותי לעשות סמולטוק ולספר, זה כאילו, אני לא בדייט ראשון, אני התחתנתי לפני 22 שנה. ספיק לי, אני באמת מאוד בררנית, כי אני יודעת מה זה אומר להכניס מישהו ללב. כן, זה אומר הרבה דברים. נכון. בואי נחזור קצת אחורה לבלט. בגיל 14 וחצי, את עוזבת את הבית, עוברת לפנימיה, אבל לא תגידי פנימיה פה בשכונה, ארצות הברית. נכון. מה, איך עושים דבר כזה? וואי, את יודעת משהו? שאלו אותי בתחקיר, ואני לא זוכרת מי המטורף הזה שאלה בכלל את הרעיון המפגר. ממש. לא יודעת איך הרעיון עלה, אבל היה מאוד ברור ש... את יודעת, אני תמיד צוחקת שהסבירו מגיל מאוד, זה נורא חבל שזה לא מחמם דרך אגב. אל תגלי. זה חבל. זה יכול אגב. חבל?
זה היה דווקא מתאים לי עכשיו. לא יודעת איך הרעיון הזה עלה, אבל מאוד הסבירו לאמא שלי שאת הפוטנציאל אני לא אממש פה. טוב, אז כאילו, יאללה, בוא ננם... בבית של פמיניסטים, כנראה פוטנציאל זה משהו שנורא חשוב לממש אותו. והתחלנו להתגלגל עם המחשבה, ונסענו לארצות הברית, ולאן שלא נבחנתי, התקבלתי. אז כאילו זה היה טבעי והגיוני, שזה לא טבעי ולא הגיוני. יש לי ילדים בפנימייה, בישיבה שהיא בפנימייה, שהם 45 דקות נסיעה, וזה גם, זה לא הגיוני לי, אז לדבר עם אמא שלי פעם בטלפון בגיל 14, פעם בשבוע, כי זה מה שהיה כסף, וזה היה נורא יקר, וכו וכו וכו, ולעבור את כל הדבר הזה לבד, כולל, את יודעת, בין הדברים המנהלתיים של לנסוע 24 שעות מדלת לדלת, לבד, כולל ההגירה של ארצות הברית, וכל הוויזות שצריך לסדר אותן, וכו. ואת לבד, נוסעת לבד. לבד, לבד. את מזוודה נוסעת. שתי מזוודות, יותר כבדות ממני, עם המון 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 תרופות, כי אמא שלי לא שמחה לתרופות האמריקאיות. אבל בין הדברים המנהלתיים לבין הדברים של לעבור את כל הזפטות המאוד חזקות שעברתי שם לבד, ואני לא יכולה להתקשר לאמא שלי לבכות לה, זה להתמודד בגיל צעיר עם המון החלטות והמון קשיים והמון נפילות והמון כאבים ולבד. את כועסת על זה? בכלל לא. בכלל לא. אני יש לי מזל שהבית שלי היה הכנה מאוד גדולה. זאת אומרת, אנחנו מגיל צעיר מאוד ידענו שהבית שלנו הוא... יש לי שורש מאוד גדול ומאוד חזק. סבא שלי, יעקב מרידור, היה מפקד האצ"ל, והוא היה ממש השורש המשפחתי. זאת אומרת, היה ברור שעץ תפוחים לא מניב בננות. כן. ובאתי לשם מאוד חזקה. באתי לשם בידיעה שאני נוסעת למטרה מסוימת, ומה שמפריע למטרה הזאת, הוא לא קיים. ולמרות זאת, ראיתי בנות נופלות ימינה שמאלה לכל... זה היה כמו מטווח. טוב, כי זה מאוד לא פשוט בגיל 14. זה בטח היה מלא אתגרים ורגעים שכאילו נשברת. מלא. לבד. וכאילו מתמודדים עם החברות שהם כאילו מה יש להם לעזור. הם באותו סירה. באותה סירה. יש איזה משהו שאת זוכרת במיוחד שהיה נקודה? אני אגיד לך משהו. קודם כל, הזפטה הראשונית הייתה מאוד חזקה. על להגיע. לא להגיע כמו העובדה שמגיל צעיר מאוד הסבירו לי שאני עילוי, אבל אני הגעתי לבית ספר השני הטוב ביותר בארצות הברית, שמכל מקום הגיעו העילויים. ומסתבר שלא הייתי העילוי היחיד. כן. ולא הייתי בכלל בטווח של העילויים, של העילוי של העילוי. וזה הייתה זפטה מאוד גדולה. זאת אומרת, שאני הגעתי לשם והתחלתי מההתחלה את מסלול הבלט, זה הייתה זפטה מאוד רצינית. מאוד ככה, אגו, שלום לך, דו-דו-דו-דו-דו-דו. אבל בסדר, שטויות, זה מהדברים האלה ש... בדיעבד אתה שמח עליהם. כן. אבל מה עם הניתוח? ככה, בגיל 17, השם נתן לי מתנה במיוחד ודפק לי את הברך. שם הכל ככה התפרק לגורמים. הייתי צריכה לעבור ניתוח לא בשביל להיות בן אדם רגיל, אלא בשביל לחזור לרקוד. וזה נשמע לי הגיוני מאוד לעשות את הניתוח הזה בשביל לחזור לרקוד. רגע, אם לא היית רוצה לרקוד, לא היית צריכה לעבור את הניתוח הזה? לא, זה היה מתרפא לבד. די. כן. אוי, לא ידעתי זה. ואימא שלי, סבתא שלי לא הייתה בקו הבריאות, אימא שלי לא יכלה להגיע, זאת אומרת שנכנסתי למונית לבד, לבית חולים ו... ניתוח בהרדמה? ניתוח בהרדמה, לבד והכל. מה, אף אחד מהפנימיה לא בא? עכשיו, אף אחד לא מגיע. עכשיו, לא רק זה, גם אז גיליתי שיש לי פחד היום ממחטים. ואף אחד לא אמר לי שזה בהרדמה מלאה וצריך לשים לי מחט והכל, ואז... פרצה סצנה שהיו צריכים להתקשר לאימא שלי מהחדר ניתוח, כן, לא מכונה אינפוזיה, לא מכונה אינפוזיה. ואז כאילו קיבלתי שאגות, והרדימו אותי והתעוררתי. קיבלת שאגות? את לבד בחדר ניתוח בגיל 17 וקיבלת שאגות? אבל מה לעשות? זה ניתוח נורא יקר, כולם מחכים, כולם זה, כאילו אפשר לחשוב. גדלת בבית בלי אבא, בעצם מגיל מאוד צעיר, בגיל 5. זוכר את הרגע הזה, על אף שדיברנו עליו לא פעם ולא פעמיים. כן, את הרגע הזה אני זוכרת, כל שנייה אחרי זה, שנתיים נמחקו מהחיים. לא הצלחת להחזיר את זה? לא. יש, נגיד, שלושה רגעים שאני זוכרת.
כאילו, את הרגע מהשבעה, אני זוכרת, אני לא זוכרת כיתה א' וכיתה ב', חוץ מרגע אחד שבדקו לי קינים מול כל הכיתה, וזה כאילו טראומה רצינית. ורגע אחד של חורף. זהו. מדהים. מה את זוכרת מאותו רגע? של החורף? לא. שאבא נפטר? שאבא שלי נפטר. שאמא שלי שכבה איתנו במיטה ואומרת, אבא מת. ככה? וזהו. את יודעת, אני מכירה את אמא שלך, אני לא מחברת. תקשיבי, היא הייתה בגילי. אוקיי? זה כאילו הטירוף, זה טירוף. אני מרגישה כל כך צעירה. כל כך בהתחלת הדרך, כל כך כאילו, הכל עוד לפניי. מרגישה ככה? לא. די, נו. לא. אנחנו צריכות לדבר על זה. ממש. ולחשוב שהיא הייתה צריכה להתמודד עם משהו כל כך גדול בכזאת, זה לא מחלה ארוכה, זה באמצע מסיבה. אז הוא חטף את כיף לב והאמבולנס לא הגיע. האמבולנס לא הגיע. טוב, זה שוק. כן. באמת שוק. אולי היה לי... אתמול היה היורצייט שלו. כן? כן. 39 שנה. וואו. ואמא שלך לא התחתנה? לא התחתנה. זה קטע. פמיניסטית עד הסוף. כן, לגמרי. היא אומרת, את יודעת כמה פעמים הייתי כבר יכולה להיות אלמנה? כן, מה? ספיק פעם אחת. ממש, צודקת. יכול להיות שכל העניין עם ארצות הברית וזה, זה היה איזה סוג של בריחה מכל ה... לא. לא ברור. ממש. לא בשלב הזה כבר היית מגובשת ו... לא, איזה מגובשת, שום מגובשת, שום דבר. עלה נידף לחלוטין. לחלוטין, דווקא ארצות הברית זה מה שגיבש אותי. כן. המקום הזה של... כמה זמן היית שם בסך הכל? הייתי שם עד אמצע כיתה י' ב', ואז... הבלחת רגע החלטתי לחזור לארץ. אז תכף תספרי על הבלחת רגע הזה, אנחנו רק נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו כבר חוזרות. תחזרו איתנו. חזרתם אליי, בעצם אתם קצת מפריעים לנו פה, נשבת עם מאיה, סוף סוף יש לנו זמן איכות, בלי כל הילדים מסביבנו, ואני צריכה לשאול את השאלה. ואת לא סורגת. ואני לא סורגת, שזה נס. זה ממש נס. אז רגע, אז בואי נחזור, ואז בהבלחה של רגע את מחליטה, זהו, אני חוזרת. מה היה הרגע הזה? זה פעם ראשונה שהסתכלתי על העולם הזה, שאמרו לי שזה העולם הכי חשוב בעולם, שזה עולם האומנות, ששם האצילים ויחידי הסגולה נמצאים. ונורא כיף להיות שהם הכי מוכשרים, הכי טובים, הכי נבחרים. הסתכלתי על העולם הזה וראיתי ילדות חולות, מאוד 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 חולות. חולות במה? אנורקסיה, בולימיה, הפרעת גוף, כל מה שאת, כל הספקטרום של מחלות האכילה ודימוי גוף שלילי היו שם. טוב, לא כולם נולדו עם גנטיקה מבורכת כמוך, כן, אבל אתה... מה, כלום לא משתנה. בלי עין הרע. בלי עין הרע. אבל כולם היו רזות. אבל מי שהייתה קילו וחצי יותר, או אחוז שומן יותר, היא לא נחשבה רזה. ואז, זה גם לא רלוונטי, היו ילדות שהן יותר רזות ממני, והן חשבו שהן... והבנתי שהעולם הזה לא שווה את זה. זה לא שווה את ההקרב. די, כבר הקרבנו, כבר יצאנו מהבתים שלנו, כבר נפרדנו מהמשפחות שלנו. אנחנו כבר מתמודדות עם כל הדברים, כבר הקרבנו, אנחנו כבר היינו על המזבח. זה כבר לא. את היית היחידה בלי הפרעת אכילה שם? אני כמעט כן. כמעט כן. היו כאלה שזה היה, את יודעת, כאילו נגיעות של דיאטות, והיו כאלה נגיעות של... פעם בי מקיאה, זה לא נחשב עדיין הפרעה, אבל בדימוי גוף השלילי, אנחנו כולנו חגגנו שם קבל עם ועדה, בלי שום בושה לדבר על זה בכלל. והצלחת... וזה המקום שאמרתי, המקום הזה חולה מאוד, והוא רוצה לגרור אותי אליו. מי שהחליטה להשתנקר עליי שיש לי הפרעה, והייתי צריכה לשבת עם תזונאית כל יום, לספר לה מה אני אוכלת, כאילו זה כל כך טיפשי, הרי אם אני הייתי במחלה, אז הייתי משקרת במצח נשחושה, נכון? ברור. כל העניין במחלה הזאת זה הסתרה והשליטה, הם חשבו שזה איזשהו סוג של פתרון, ואז נפל לי הסימון שהם בנות הולכות למות, וזה היה מאוד קרוב. וואו.
היה מאוד קרוב, כולל אשפוזים, שנשארו בתוך הבית ספר, וההורים לא התערבו, ולא קראו להורים, ובאמת, סיטואציות קיצוניות, שאחר כך אני הגעתי לעולם של הדוגמנות, שלא משנה, אני... העולם של הדוגמנות היום זה לא מה שאנחנו חווינו. שאלו אותי על בנות רזות והפרעות אכילה, ופשוט שחקתי בפנים, כי אתם לא מבינים על מה מדובר בכלל. עולם הריקוד הוא עולם הרבה יותר אכזרי. טוב, אני רוצה לתת לך לראות איזה קטע קצר. אם דיברנו כבר על דוגמנות, תסבירי רגע פה. אנחנו לא נוכל מה היה. דוגמנים בעתיד? כאילו זה קטע. מה שאפשר לראות? אין שום סיכוי שתראה. אדם, איפה זה? אני דומה מאוד ליאלי. יואו, איזה מדהים. יש לו את האף תפוח אדמה שלי בדיוק, אבל מזל שאף אחד לא קיבל את השחורים מתחת לעיניים. טוב, סתם לא. זה מזל. את זוכרת את הקטע הזה? ממש לא. לא. טסתי לפריז או משהו כזה כאן. תקופת הדוגמנות, כאילו, ממש... מיותר, כאילו אפשר לעשות fast forward, it's boring, זה כאילו כל העולם הזה הוא כל כך משעמם. הוא כל כך כאילו... הוא משעמם, אין מילה אחרת. כאילו, את מקבלת כסף... למה? את מקבלת כסף, בואי, ולא ממצמץ. את לא כאילו ממצאת הפוטנציה. כן, אבל מלבישים אותך ודואגים לך, ובואי, ותעמדי, ואת יפה, וכל היום אומרים לך כמה את יפה, ואת יפה, ואת יפה. לא נכון. זה בדיוק הכי לא נכון. למה? למה? כי הרי איך זה מתחיל? את הולכת ברחוב ומישהו שאומר לך שאת יפה, אולי תהיי דוגמנית, ואת קונה את השטות הזאת. ואת אומרת, וואו, אולי הוא... בואי. זה גם, עוד פעם, זה גם לא העולם של הילדים שלנו של היום, שהם מודעים ליופי שלהם על אמת מגיל נורא צעיר. כל ילדה בת 4 יודעת מה הצד הטוב שלה לסלפי. אני בת 44, אני לא יודעת מה הצד הטוב שלי לסלפי. את לא יודעת לעשות סלפי. נכון. לא נורא, אבל תראי, זה עדיין איכשהו כאילו מתקיים. מתקיים. מתקיים יפה מאוד. את אומרת, נפתח את זה אחרי זה. כן. אוקיי. כאילו, שמישהו חשב שאני יפה, זה היה באמת כאילו שוק. זה היה על אמת שוק. אני גדלתי בתור ילדה עם ראש מאוד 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 גדול, עיניים מאוד גדולות, שיניים כאילו ענקיות פה. זה לא... ואז איכשהו זה הסתדר הסיפור הזה, וזה באמת היה שוק. אז את מתחילה, כאילו, מישהו אומר לך, ואז את הולכת לסוכנות, ומאותו רגע אומר לך, את לא מספיק יפה, את לא מספיק גבוהה, את לא מספיק... לי לא אמרו, את לא מספיק רזה, אמרו, את לא מספיק שמנה, את לא מספיק, האף שלך לא כזה, העיניים שלך לא כאלה, השיער שלך לא כזה. זה העולם הזה, את הולכת לאודישנים, ו-99% אומרים לך, את לא מספיק. עכשיו, לעומת הבלט, לקח לי הרבה מאוד שנים להבין למה לא התחברתי לעולם הזה. לעומת הבלט שחברה שלי הייתה מקבלת את התפקיד הראשי ואני לא, היא הייתה יותר טובה. עכשיו, ראית את זה. היא יותר טובה, מעבר לזה שאני יודעת שהם צודקים, יש לי מה לעשות עם זה. אני יכולה להתאמן, אני יכולה לעשות יותר כושר, יותר שרירים, אני יכולה יותר לעשות גמישות, אני יכולה לעבוד יותר קשה, יותר... יש לי כלים להגיע למצב שלה. בדוגמנות, אני לא יכולה להיות יותר נמוכה, אני לא יותר יכולה להיות גבוהה, אני לא יכולה להיות יותר רזה או שמנה, או עם אף כזה, או עם שפתיים כאלה. היום כבר הכל... זהו, אז את מבינה, אז כאילו, אז יש ילדות שאמרו להם, האף שלך גדול מדי. אז הם הלכו ועשו את הניתוח אף הקטן של שנות ה-80, ויופי. והיום העולם לא פה, והם מסכנות, קונות עם האף שהם לא שלהם, שלא השם נתן להם, של שנות ה-80 הקטן, כי פעם מישהו אמר להם. אז... שם לא היה לי שום כלים להשתפר, לא היה לי שום כלים להביא את עצמי, אני לא רגילה על הסיטואציה הזאת. והיא לא התאימה לי. מדהים. וזה, מדהים, מעבר לזה זה, שזה זה משעמם. זה נכון, מסכימה איתך. זה משעמם. אבל תראי, עולם הדוגמנות הביא לך את בעלך. השם הביא לי את בעלי. זה נכון. זה ממש כפירה. אבל, נכון, אבל דרך הצינור של עולם הדוגמנות. נכון, ברוך השם. צריך להגיד, אתם שניכם מאוד מאוד צעירים. מאוד צעירים. מאוד צעירים. כן, ברור. ואת התחתן בגיל 22, ולא היית דוסית אז, בואי. נכון. מה, איך זה קורה? כדורגלן נתניה. איך קורה? קוראים לזה בת קול, שהיא יצאה לכבודי פעמיים. היא יצאה גם לכבודו. הוא ראה אותי מרחוק. יצאה בת קול, אני ראיתי אותו. אני תמיד מוסיפה אותך, את לא יודעת את זה, שבהרצאות שלי שאני מספרת, אני מספרת, אני מוסיפה אותך. שפעם בסעודת שבת אמרת לי שאני בול סבתא שלך. נכון. המרוקאי. זה ממש. ואמרתי שאני יודעת שאת צדקת, כי באותו רגע הסבתא המרוקאית
עלתה לי, ראיתי אותו מדבר עם מישהי, וזה עלה לי העצבים. והיא יצאה פשוט, כאילו, תתערבי, והתערבתי, וידה, ידה, ידה, 26 שנה. ובעקבות הלידה, ובעקבות האימהות הזאת, שפתאום גילית אותה, את חטפת כזאת בומבה, שאמרת, זהו, אני לא, זה מה שאני רוצה. את יודעת, אני גדלתי בתל אביב של שנות ה-80. שכל האימהות, אני תמיד צוחקת שהן נפגעות הפמיניזם ותנועת השחרור של שנות ה-70, אף אחת לא הייתה בבית. אף אחת מהאימהות לא הייתה בבית. אף אחת מהחברות שלי לא חוותה כזה מין בית, מטבח, משולים, אימא עם סינר וכו, הסבתות, כן? וזה לא היה ערך שהוא היה בכלל דיון עליו בבית, שהוא ערך, כערך להיות אימא, זה לא שאיפה, זה לא, לא הייתה מנטרה כזאת, זה לא היה הגשמת חלום של אף אחת מהאימהות של החברות שלי. ופתאום שהדבר הזה, נפגשתי אותו, הוא עלה כל כך הרבה רגשות, כל כך הרבה אהבה, שאמרתי, אין אייטם בגיא פינס שהוא שווה שאני אפסיד הנקה, חיוך, דיבור, התיישבות, כלום. ואז החלטת לפרוש מהטלוויזיה. חשבו שזה בגלל הדת, זה בכלל לא קשור, זה היה בגלל האימהות שלה. לא קשור, לגמרי, לגמרי, לגמרי. הרצון שלי להיות אימא גבר על רצון של כל דבר אחר. ומכיוון שרצון זה הדבר שמניע אותנו לעשות דברים, אז אני זוכרת שישבנו אני וזי ודיברנו, ואמרתי לו, תקשיב, אין לי את הלב לקחת סוכן, שהוא יעבוד בשבילי, והוא ירצה בשבילי, והוא ידחוף, והוא ינסה, והוא ישתדל. כשלי אין רצון, זה לא פייר לעשות דבר כזה. כן. החלטת שזהו. ואיפה החזרה בתשובה קורית? איך זה... יש רגע בלידה שאתה רואה את הנשמה נכנסת לגוף של הילד שלך. זה לא כמו שראינו בנשיונל ג'אוגרפיק, שהפרה ממליטה והגור קם לו ורץ לו והכל. זה לא אותו דבר, יש פה רגע שהוא אלוקי. עכשיו, לא ידעתי שזה אלוקי, ולא ידעתי חלק ליד השם, ולא ידעתי את כל הז'רגון הזה שאנחנו יודעים היום. לא היו לי את המילים האלה בכלל. כאילו, נשמה זה נשמה, בוא נלך לים. כאילו, ברור. שם יש חול, אין קודש. אבל הייתה התעוררות של הנשמה. הנשמה התחילה ככה לדבר. ואז איך בעצם הגיע הכיסוי ראש, אני קופצת וואי, מדך? וואי. זה רגע קשה. אני אגיד לך משהו. קודם כל, הכיסוי ראש הגיע פעמיים. פעם אחת שאילי חזר מהגן, היינו כבר בגן סיגל, בגן דתי. הוא אמר, אמא, אני חושב שאת צריכה לשים כיסוי ראש, ואז כמעט עשיתי תאונה, ואמרתי לו, כאילו מה? אז הוא אומר לי, כן, ככה אמהות צדיקות נראות וזה, והיה לנו דיון, אז שמתי כיסוי ראש, כי בן אדם, בן שלוש, מבקש ממני, נראה לי אך טבעי. ואז בעלי לא יכל להסתכל עליי כמה ימים, ועשיתי התייעצות והורדתי את הכיסוי ראש. איך את נראית? נהדר. זה היה כזה. ואז בת, זה היה לפני בערך 12 שנה, בת חברה שלנו, חלתה במחלה. וברגע שידעתי שהיא תהיה בלי שיער ותצטרך כיסוי ראש, לא, אמרנו לא. לא, נו, היה, לא. אבל את הבטחת שלא זה בסופני, לא. נו. אמרתי, לא תלך כיסוי ראש בלעדיי, והיא לא הלכה עם כיסוי ראש, היא הלכה עם קרחת, אבל אני הלכתי עם כיסוי ראש. ומאז? ומאז. אפילו שבעצם... זה לא פעל. זה לא פעל. לקחתי הרבה דברים לרפואתה, וזה לא... די. נקסט, תביאי שאלה. כי גם לה היה יורסייד השבוע. כן? כן. אנחנו עליהם קרובים, אני זוכרת לך. בואי נדבר על אוכל. עשינו את מאסטר שף, בכינו שם הרבה. כאילו, אני, ואת צעקת עליי שאני בוכה בכל תוכנית. ויעל פרשה. המאפרת שהייתה פה היום, פרשה, אמרה, אני לא מאפרת אותך יותר היום. סיימנו. נכון, אבל זכית. זה הגעת למקום, מה? מקום שני וזה? שלישי. זה שלישי, נכון. התפללתי כל הזמן לזכות מקום שלישי. ולא שני, ולא ראשון. למה דווקא שלישי? כי שלישי יש לך את הזמן להגיד תודה, והיה לי המון על מה להגיד תודה. הגמר צולם שנה, או שנה וחצי, לפני שזה אי אפשר לתאר. כאילו, ילדתי ילדים, עברתי דירות מאז. הוא צולם ושודר אחרי שנה. אז בזמן הזה היה לי המון אנשים שאני רוצה להגיד להם תודה. ומקום שני, הוא לא מקבל את המקום הזה, כי ישר מכריזים על המקום הראשון, והמקום השני מתפייד, ולא רציתי להתפייד, רציתי להגיד תודה. ולהיות מאסטר שף זה ממש
לא מעניין אף אחד. כן. בסדר, והיום את עושה באמת מי שיש לך סדנאות בזום שאת עושה, ויש ספר בישול שהוצאת. נכון. ואת כותבת טור בשבע על אוכל, ואנשים משגעים אותך על מתכונים בכל מקום שאת הולכת, אבל בצדק, כי את מבשלת מעולה. איה, אני רוצה להגיד לך תודה רבה. זהו, לא דיברנו בכלל על ההווה, וזה רק עבר. ראית? לא רץ, לא יהיה. למה? בגלל זה מהר אמרתי, ועשית את זה, נפתח את הספר, ויש לך את הדבת הזה. שאלה אחרונה, מה קורה איתך היום? מה קורה איתי היום? קודם כל, כאילו כולם מנסים להגיד שהקורונה תיגמר. אני לא... היא תיגמר כשאנחנו נחליט, כשאנחנו נהיה יותר טובים, כשאנחנו נחשוב שאנחנו לא הכי חכמים והכי חשובים, ואשכרה נשים מסכות ונשמור וזה, נתחשב בסבא וסבתא. אז אני חיה. אני אומרת, הדבר הזה הוא מהלך שאנחנו צריכים לחוות אותו כנראה הכי גרוע ועד שזה יהיה הכי טוב. אני מחכה למשיח. מה קורה איתי היום? אני רוצה עלה, פאנץ' ליין, אני מחכה למשיח. זה מה שקורה איתי היום. הלוואי, אמן, אמן. אני מחכה איתך גם. ואם היית אומרת לאיה של גיל 20 ש... תקשיבי, את הולכת להיות אימא לשישה ילדים, ויהיה לך כיסוי ראש, והחיים שלך יהיו ככה, מה היית אומרת? In a million years, לא הייתי חושבת שאני אחזור בתשובה. זה מתנה, כאילו הבונוס שהשם נתן לי, לא בעולם הבא, אני לא מתחשבנת איתו שמה, שמה הוא התחשבן איתי. בעולם הזה קיבלתי מתנה שאין לתאר אותה. מי שאני אגיד לך ככה, דימוי גוף יותר נכון לנשים דתיות, עד משפחה, עד אישה, עד שבת, עד נשיות, עד ערך עצמי. אני חושבת שאם אני הייתי צריכה היום בגיל 44 להתחרות עם נשים בנות 6, ילדות בנות 16 בים, באותו בגד ים, זה קוריאה. אם זה חינוך ילדים, שבעזרת השם רק סייעתא דשמיא תוביל אותנו למקום הנכון, אבל אני מרגישה שיש לי איזשהו כלי. אם זה הערכה עצמית שאני יודעת שיש לי חלק אלוקא ממעל, שהוא קדוש וטהור ואני צריכה לשמור עליו והוא שומר עליי, זה דברים שלא היו לי אז בגיל 20. אם הייתי יודעת, וואו, כמה זה טוב לעשות ילדים, הייתי מתחילה בגיל 20, כי אז היו לי עוד כמה. אם הייתי... קיצור, לא היית מאמינה, אבל. הייתי, תמיד רציתי הרבה ילדים. כן, אבל... אבל תשובה? אז בי הכל, לחיות בירושלים, זה לא הייתי מאמינה. לגמרי. היי, אהובה, תודה. תודה שבאת לתוכנית, ותודה רבה גם לכם, ואני אהיה פה גם מחר. 10:30, אתם יודעים, אל תאחרו. וניפגש.